מה אתה עושה פה? מה את עושה פה? הפיצוץ. אבא אמר שבטח יהיו נערים שיקחו נשק מהחוף, אז רציתי לראות מה קרה, ו... אמיל, אתה בא? מי זה, יוחנן? בואי. רגע. אמיל. אמיל, הכל בסדר? כן, סתם יוחנן יכול לשאול מלא שאלות, אז... למה יוחנן פה? שמענו את הפיצוץ, אז ירדנו לחוף, אז... הפיצוץ קשור לפלמח. מה? מה את מדברת? זה מה שאבא שלי אמר. אין לי מושג, לא הצלחנו לראות כלום, אז... גם לא ממשקפת? מה? מאיפה יש לך משקפת צבאית? מיוחנן, הוא מסתכל איתה על ציפורי. באמת? כן. ועכשיו אני באמת, אני חייב לחזור אליו. אמי, למה כל פעם שאנחנו נפגשים, זה מרגיש כאילו אתה לא אומר לי את האמת? סתיה, אני חייב ללכת. יוחנן, תירגע. אני רגוע. הנה! מה? גורי! גורי, מצאתי אותו, זה גורי! תסתכלו! דן, דן, אם אנחנו נרוץ לשם, אנחנו נתפס. נתחיל מלחלץ את הארגזים ואז... ארגזים יותר חשובים מגורי? איך את מסוגלת ל... דן! סליחה. נו. תחכה לאמיל ושמור על הארגזים. בהצלחה! שקט! בהצלחה! בטח תשאירו פה את יוחנן עם כמה קילוגרמים של חומר נפץ, מה כבר יכול לקרות, אה?